פעם אחת גנבו לי הצגה. אף אחד לא אוהב שגנבו לו הצגה, אבל לי גנבו. זה היה במלחמת יום הכיפורים. אחת מן ההופעות, זה לא הופעות, הם רוצים ממקום למקום, משתלבים בין הרגליים של החיילים, מפריעים להם, רוצים להיות שם, רוצים להיות בכל מקום. ואז זה היה 100 קילומטר מקהיר משהו, כשאני עומד, ושם, מעל פסקה, שם שרתי את זה. ממש ברגע הזה, כל החיילים ברחו. השאירו אותי לבד. זה נרדה, והיית נפש חיים. חשבתי שזה איזה מטוס שנחת עלינו, חשבתי שזה איזה פרוג או משהו. היו פרוגים כאלה, למי שהיה, ודאי יודע, היו הולכים אחרי הפרוגים, רואים?